בעברית אנחנו נעשה את המתיחה דו צדדי עם הרגליים. אז העיקרון שאנחנו רוצים להיכנס לתוך המערכת של השלד וגם במיוחד את המפרקים ולשחרר כמה שיותר מפרקים בכל הדרך. אז מה שאנחנו נעשה, נתחיל ללכת מתחת לשתי רגליים, קצת מעל הקווים, ודבר ראשון אני רוצה להרגיש את הגל הקרניאלי. אוקיי, אני מרגיש את הגל הקרניאלי ולאט לאט אני רוצה לפגוש את העצמות. אנחנו דיברנו אז אנחנו רוצים להגיע לחלק הגרמי. איך אני יודע שאני הצלחתי להגיע לחלק הגרמי? שאני במה שנקרא הממשק, האינטרפייס של העצמות, יש עצירה של הגל. ופה יש כבר משהו טיפולי. אז רואים שינוי בעיניים, ככה, וגם מרגיש קצת פתיחה של הרגל. ואז אני מרגיש שזה רק ההתחלה. זה בעצם לא הטכניקה עד הסוף, אבל היא כבר מרגישה. ואז אני יכול לאט לאט להרים. אז תלוי איפה אני רוצה להגיע. אם אני מרים את זה ממש לאט ולא גבוה, אז אני יכול להגיע עד הראש. אוקיי? אם אני רוצה להגיע, אני יודע שיש באגן, אני מרים את זה קצת יותר. אז בהתחלה, כללי, אני רוצה כמה שיותר. אז אני מותח, אני באזור של האגן. ושם אני מוסיף טיפה כימור, מה שנקרא ה-cranial curve. ואפשר לראות את השינויים, ואז יהיה לי הערכה עם א', כאילו שזה נמתח עוד יותר, המפרקים נפתחים, העצמות יותר, האנרגיה יותר זורמת תוך העצמות, ולהניח. עוד פעם אני אעשה את זה, אם אני רוצה לעשות את זה יותר גבוה, אז אני רוצה להגיע יותר לאזור של האגן, נגיד. אז עוד פעם נעשה את אותו דבר, גל הקרניאלי, לפגוש את העצמות, להמתין שנייה, להרים לאט לאט, ולהתחיל למתוח עד שמגיע לאגן. אוקיי? זה כבר משהו טיפולי, אז להוסיף טיפה כימור כדי להגיע למתיחה מלאה של הרצועות. שם באזור של הגן גם כן יש את הכימור, זה לא רק בכיוון אליי, אלא גם כן קצת סיבוב פנימי. ולהמתין. ואז אני מרגיש שזה נפתח, ופשוט להניח ולתת את הגוף להתארגן מחדש, להרגיש את המצב המשופר, משודרג, ולתת את זה לזרום. אוקיי? זו הטכניקה הראשונה.